הרב צבי היקר, אני שמח ונרגש לברך אותך בסיום חלקי של שליחות נאמנה לעם ישראל, לתלמידי ותלמידות החמ"ד במחוז ירושלים. מעבר לכל העשייה המבורכת שלך במהלך כל השנים לבית הספר דרך יהודית דולב ולשאר תלמידי ותלמידות המחוז, אני חייב לציין את מאור פניך, את הנעימות, את הלב הטוב, דברי חכמים בנחת נשמעים. אני חושב שההשפעה הגדולה, הטקטונית שלך על התלמידים במחוז היא עוד תסופר לדורות רבים, ואני מאחל לך המשך הצלחה בשליחות השנייה שלך שאתה יוצא אליה עכשיו. תמצא גם זמן למשפחה, לנחת, לבריאות ואושר, ובעזרת השם נשמע ממך רק בשורות טובות וניפגש רק בשמחות, ובעזרת השם אולי גם בתורים של רמי לוי. אז להתראות וכל טוב.